הבן ישחן מביא כאן, יש כאלה שנוהגים, כשהם אומרים קדוש או ברוך, אז הם נוהגים להשתחוות. תימנים, כשהם אומרים ברוך כבוד השם במקומו, אז הם משתחווים. הבן ישחן אומר, הקריאה והזקיפה לא נזכרה בדברי רבנו האריזה. אמנם יש סמך לזה, השלמי ציבור מביא, מזה שכתוב, השתחוו להשם בהדרת קודש. השתחוו להשם בהדרת קודש. כשאתה אומר את נוסח הקדושה, אז השתחוו. אז הוא אומר, זה נכון, אבל בדברי רבנו הארי זה לא נזכר, ולכן נהגו שלא עושים את הקריאה והזקיפה. אבל יש גם דיוק. טיפת הרגליים. זה דילוג, זה כן. זה הדילוג, שאמרנו, זה לדמות למלאכים. אבל הקריאה, אני זוכר שהייתי בילדותי, אז הייתי מתפלל בתפילה בבוקר אצל תימנים. אז אמור אביה מתפלל שמה. זה היה המניין הקבוע שלו בשש וחצי, אז הייתי מתפלל איתו. התימנים, אז הם נוהגים שבברוך, אז הם משתחווים. ילד, ילד בר מצווה, קצת לפני, אחרי. וככה הגעתי איתם. הגעתי לישיבה, כולם ספרדים שם. אז אני רואה שאני היחיד שם עושה בברוך, אני משתחווה. אף אחד לא משתחווה. אז תפסתי את עצמי, אני ראיתי שכולם משתחווים, אבל אני התחלתי להשתחוות. אבל עכשיו פתאום אני רואה שזה מוזר. הייתי בהודיה, אז יש שם, בתקנת של הספרדים, יש שם פרסים, שהם מתפללים בבוקר אצל התימנים. אז הם בברוך כבוד השם במקומו, משתחווים. אז אמרתי, הם בגלל שהם מתפללים אצל התימנים, רואים שמשתחווים, גם הם לומדו מהם, נהגים להשתחוות. אפילו שהם ספרדים, הספרדים לא נהגו להשתחוות. אבל זה הסמך. אבל עושים דגימה כזאת, לא? לא, יש את הדילוג, ויש גם כן את שמשתחווים. אז זה הוא אומר שמזה שכתוב, השתחוו להשם בהדרת קודש, להשתחוות. אבל הספרדים, כמו שהמערה מאני מריקן, לא נהגו. והלכה האחרונה, שי. הדילוג הוא שידלג בעקבה בגופו כלפי מעלה, ולא ידלג הרבה שיתרוצצו עליו. ונזכר בספר קשר גודל, ושלושה דילוגים של קדוש קדוש קדוש, כל הגבעה בתוספת מעט על חברתה, ומעלים בקודש, ונזכר באחרונים, איים כף החיים, אם היחיד שמע הקדושה... עד כאן, בואי. הוא אומר שהדילוג, אז זאת אומרת שצריך שעשה שלושה דילוגים. דעת הבן ישחי, לעשות שלושה דילוגים, וכל דילוג זה כאילו מעלים בקודש. אז דילוג אחד מעט, חצי סנטימטר, סנטימטר, סנטימטר וחצי. ככה בישחיים יביא, דעת כף החיים, רבי יעקב חיים סופר, שאין צורך לדקדק בזה. אומר שבדברי רבנו הארי זה לא יתפרש, אז לכן אנחנו לא נזהרים בזה. ועד רבה, הוא אומר שה... כן, אבל אף אחד מכן, יש מקומות שהוא חלק, הוא נתן מדברי. כמו תלמיד של הבן ישחי, הוא הרי עלה פה לארץ ישראל. הוא עלה בשנת תפרש סמך דליות. עלה לארץ ישראל, הוא ועוד כמה חכמים, באו לפני הישא ברכה, היה הראשון לציון, הרב יעקב שאול אלישר, זה ראשי תיבות הישא, הישא ברכה, יש לו ספר, הישא ברכה, יש רחוב הישא ברכה בירושלים, שכונת גאולה, זה על שמו, הרב יעקב שאול אלישר, אז הוא ראה שלושה חכמים, אז הוא שאל אותם, למה באתם לפה? אז אמרו לו, באנו לראות את כבודו, לדבר עם הרב. אז הוא אמר להם, יש לכם את רבי יוסף חיים בבגדד, עשיתם דרך כזאת ארוכה בשביל לראות אותי, בטלנים, תחזרו בחזרה. כן, מה אומרים? כן, תחזרו, מה באתם לפה? עבר לכם על הדרך. מה אתה חושב שבזמנה, לבוא לשם, מעיראק לפה, זה טיסה של שעתיים? זה צריך ללכת שבועיים דרך המדבר, דרך סוריה, יובאים, או דרך ירדן. עבר לכם על הזמן. טוב, אז הוא, כשהוא עלה לארץ, ישב בשכונת שושנים, ישב בשושנים לדוד, שם הייתה לו ספרייה גדולה, והוא חיבר את החיבור שלו. אז הוא מביא שעד רבה, הדילוג הראשון שאנחנו עושים, לפי הסוד, הוא מעלתו גבוהה יותר משני הדילוגים האחרים. ככה, לפי הסוד. אז אם אתה אומר שמעלים בקודש ואין מורידין, אז הפוך, היית צריך לעשות את הדילוג הראשון יותר גבוה, כי מעלתו יותר גדולה. הקדוש הראשון, המעלה שלו יותר גדולה מהקדוש קדוש השניים. אז לכן הוא אומר, אנחנו עושים שלושה דילוגים. באותו גודל, כדי לא להוריד. כרגיל וזהו, ולא מדקדקים בדבר. לא מקפידים על זה, כמה אתה עושה. לא, אבל תמיד אתה עושה הרבה דבר. קדוש, קדוש, כן.
עכשיו, עוד עליך, חל, תמשיך. ואם היחיד שמע קדושה באמצע תפילתו? אם היחיד שמע קדושה באמצע תפילתו במקום שאני לא יכול לעמוד קדושה, לא ידלג את דינוגין עם הציבור, אפילו בשתיקה. אלא עומד ושותק ומכוון דעתו אל השני הציבור, לשמוע ממנו. אז ההלכה מעניינת. יש בזה ויכוח בין האחרונים. יחיד שנמצא באמצע התפילה, יעשה דילוג או לא יעשה דילוג? רבי חנין פלאג'י מבין שלא, סתם, הוא ככה, הוא נמצא עכשיו ושומע תפילה, שומע את השליח ציבור אומר קדוש, אז הוא לא יכול לענות, אז הוא שותק ושומע מהשליח ציבור. השאלה אם הוא יעשה, כשהוא שומע את השליח ציבור אומר קדוש, אז הוא גם כן יעשה ככה, קדוש, קדוש, בלי לענות, רק את הגוף שלו יזיז. לא תקנו, לא תקנו, כאילו לא תקנו. הוא שומע כעונה. אז אם הוא שומע כעונה, אז צריך לעשות דילוג. למה? כי שומע כעונה. הוא רק שומע, אבל הוא לא צריך לעשות שום דבר. כשאני עונה ממש, אז אני צריך לעשות דילוג. כן. אם אתה נמצא את זה, אתה שומע כעונה. אתה גם צריך לעשות דילוג. אז מה... אז מה עושים? עושים או לא עושים? לא, הוא אומר שלא עושים. אבל יש לך אומר לא לעשות. לא לעשות, ככה לך. אבל עוצרים. עוצר, עוצר, מקשיב לשליח ציבור, לא עונה, לא עונה כלום, וגם לא יעשה שום דילוג. זה גם עוצר בתנאי שהשליח ציבור מכוון, הוא שומע את השליח ציבור, והשליח...